תסתכלו מולי, עמודים 1, 2, 3 הם במיוחד בשבילי, בשבילי, בשבילי. מיפי. בבית לבן וקטן חיו 2 ארנבים. התריסים של הבית היו אדומים. סביב הבית הייתה גינה. מר ארנב אהב לעבוד בגינה. הוא גידל ורדים צבעוניים וחמניות. הוא ניקש עשבים והשקע את הפרחים מדי יום. גברת ארנבת נקטה את הבית ובישלה את ארוחותיו של מר ארנב. כל יום הייתה יוצאת לקניות ונושאת סל גדול. יום אחד אפילו קנתה אגס עסיסי כתענוג מיוחד. אילו רק הייתה לנו תינוקת, אמרה גברת ארנבת לבעלה. אני הייתי סורגת לשמלות. ואתה היית בונה לה עגלת עץ. לילה אחד נשמעה דפיקה על החלון. גברת ארנבת הציצה מבעד לווילון. בחוץ עמד מלאך קטן. משאלתך נענתה, אמר המלאך. תינוקת ארנבת בדרכה אלייך. המלאך נפנף בכנפיו ועף לו לשמיים. הארנבים היו מאוד נרגשים. התינוקת נולדה זמן קצר אחר כך. הם קראו לה מיפי. היא הייתה לבנבנה עם אוזניים ארוכות. התרנגול, התרנגולת, האפרוחים ואפילו הפרה רצו לראות את התינוקת. כולם באו לבקר אותה. היא לא יפה כמו העגלה שלי, אמרה הפרה. אנחנו יכולים לשחק איתה? ציצו האפרוחים. אבל מיפי הייתה מנומנמת. היא צעירה מדי למשחקים, אמרה גברת ארנבת. היא מוכרחה לישון. התרנגול, התרנגולת, האפרוחים והפרה יצאו בשקט מהבית. גברת ארנבת סגרה את התריסים. ומיפי נרדמה.